קטיף היה מקום מבחינה תורנית ענק. ענק, ממש. הכוחות התורניים היו סוף הדרך, מה שהחבר'ה קוראים. כל אחד יכול היה לבחור לעצמו נבחרת שתיתן לו את הפתרונות השונים לכל הבעיות או לרוב הבעיות ממגוון רחב. הרב אוחיון שליטה הוא מורי ורבי. היינו נפגשים חבורת אנשים אצלו בבית בשבת, כל שבת. במוצאי שבת שיעור בזוהר, הרב יהודה זולדן היה מעביר פעם בשבוע שיעור בתנ"ך. נביאים ראשונים, יהושע, שופטים, שמואל, סיאסיים. בקיצור, יכולת ללכת ברחוב, כל אדם חמישי היה יכול לתת לך פתרונות מכל המגוון הרחב של השאלות. יכולת לבחור לך איזה נבחרת שאתה רוצה. היית פוגש את הרב שמואל טל ברחוב, היית יכול להתמלות ממנו בשתי צעדים. מלא כרימון הבן אדם. שיעורים לילדים, שיעורים לילדות, אמירת תהילים של נשים שהייתה מתבצעת ביניהן, יוזמות של כל מיני חוגים ושיעורים והעשרות. היית רוצה חברותה בבוקר לפני התפילה, יכולת למצוא לך בלי שום בעיה. היית רק מבקש, אחד, שניים, שלוש, כבר היו נרתמים לנושא, והיו חברותות שלמדו לפני התפילה בחמש בבוקר, בארבע בבוקר, עד התפילה. היה דף יומי קבוע של הרב יגאל קמינצקי, חבורה של מניין, מניין וחצי של אנשים. השיעורים והחוגים והשערה הזאת של אדם שעובד 8-10 שעות יכול היה לקבל בנווה דקלים בלי לטרוח. זה היה מוגש על מגש של כסף, מגש של זהב.